שקל לדגל? מה, אני פרזנטור של המדינה? שהם ישלמו לי 7 שקל שאני אתן את הדגל שלהם. שירה. מה? מתי מגיעים? שפע יששכר הוא חלק מהותי מהסיפור הציוני. יום העצמאות, או בשמו השני, הנכבה של הקצבים. אין על יום העצמאות. קופה ראשית, ספיישל יום העצמאות. חמישי אחרי החדשות. בכאן 11 ובכאן בוקס. 7 שקל לדגל? מה, אני פרזנטור של המדינה? שהם ישלמו לי 7 שקל שאני אתן את הדגל שלהם. שירה. מה? מתי מגיעים? שפע יששכר הוא חלק מהותי מהסיפור הציוני. יום העצמאות, או בשמו השני, הנכבה של הקצבים. אין על יום העצמאות. קופה ראשית, ספיישל יום העצמאות. חמישי אחרי החדשות. בכאן 11 ובכאן בוקס. דגל שלי כחול ולבן, אתמול היום וגם מחר. הדגל שלי הוא כחול ולבן, בורדו, כמו שפע יששכר. הדגל שלי הוא כחול ולבן, בורדו, כמו שפע יששכר. בורדו. תקשיב, אני רוצה דברים מיוחדים. אמרתי לך, יששכר שקדי בן אדם פלצן. הוא אוהב דברים שיש להם קטע. מה קרה לך? זה תפריט עם קטע. תראה איזה יופי. עצמאות גרציאן, הנהלה בחירה. כנפיים עוף, כנפיים עגל, עוברי טלה, שיפודי עורלה, קבב מהמקבבה, קציצה מהמקציצה. אביחי לקח אותנו השנה לעשות לו על האש בחצר, הנהלה בחירה. אם הולך טוב, יכולים סוף סוף עזב סופר זה. פתחים חברה קייטרינג משלנו. שמעוני ובניו, קייטרינג בעם. מה שמעוני? לכבוד יום העצמאות הממשמש ובא, אני החלטתי לקחת את כל הצוות שלנו לטיול גיבוש במקום הכי ישראלי שיש. כמה זמן לא הייתי בהופעה בקיסריה? אנטולי, ידעתי שהשמנתי בחג, אבל לא עד כדי כך. אתם מוכנים לצאת מפה תכף ומיד? נעמי, מצלם אותנו סלפי. נעמי, תראי לך אני ממלא את קיסריה. יאללה חפלה! מיני ישראל! זה לא ישראל, זה מיני ישראל. וזה לא סוד שאהבת הארץ היא נר לרגליי, ורציתי שגם העובדים ידבקו טיפה באהבת הארץ, לפחות כמוני. במשפחת לולה ישנה פחית, שפותחים אותה שומעים את שפע יששכר האלופה, והגענו בדיוק מערב הכנסייה הסקוטית. אז שימו לב לשחזור המדויק, לסמלים, אז הגיאומטריה זונית. זה פח זבל זה. לא רואה? חבר'ה, דגל 1 ב-7, 2 ב-10. גברת, דגל האוטו, דגל המרפסת. דגל? 2 ב-10, טובה. אז תתפנקי, יאללה שלך. גברת, להפגנות שמאל, להפגנות ימין. אקסטרה דליק, להפגנות בעיות. יאללה, 2 ב-10. אין על יום העצמאות. מדגל אותך? לא, תודה. לא. אתה לא רוצה דגל ביום העצמאות. אתה זוכר מה אמרתי לך על אנשים כאלה? שהוא מוכר ישראל. עוכר ישראל, שונא את המדינה האהובה שלנו. אני ממש לא שונא את המדינה, להפך. אני פשוט כבר קיבלתי דגל שתדלקתי אתמול. עזוב, לא משנה, תביא. נלחץ! ישראל עולה! מה קורה, אבאלה? מה קורה, ציוני יקר? מה עם איזה דגל יפה לכרכרה שלך? 1 ב-7, 2 ב-10. 7 שקל לדגל?
מה, אני פרזנטור של המדינה? שהם ישלמו לי 7 שקל איזה קיץ חם ומושלם, יחד טסנו, ראינו עולם. בפריז עשינו שכונה, ובלובר גנבנו תמונה. תספרי, תספרי, מה כל כך מרגש. תספרי, תספרי, איך אדון התווש. טיביליסי, איזה מקום, קר בחוץ, אך בבטן יש חום. לא היה לנו אוכל טרי, אבל פגשתי שם את אמרי. בקונקשן מפריז הקסומה, הלב שלי נמס כמו חמאה. ספרי, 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 תספרי, תספרי, איך קוראים לנשיא? וואלק, שמע ישמעאל, יש לי עובש פה איך. הוא היה שם בשדה תעופה, דודה גבי הייתה יחפה, ובדיוק שהוציאה זכוכית, הוא חייך וקנה לי פחית. יאו אליה, יאו אליה, הוא מושלם, הוא הורס, יש פה לב שנמר, הוא חכם, הוא מצחיק, יש פה משהו דביק. אני בכלל הייתי עצור, אין לי מה לתרום לסיפור. שהם ישלמו לי 7 שקל שאני אתן את הדגל שלהם. לא, למה אתה ככה? בוא אני אעשה לך מחיר היכרות, אני אפנק אותך ככה. וואו, גבין 1000 ממוזות, אוכל ישראל! יפה, הגענו כאן לכנסת ישראל. אוקיי, אז מי יכול להגיד לי מתי הוקם משכן הכנסת? גוגל. יפה, נתנו לי, איך אמר לה, אהבתי. כוכבה, את גם לא הגעת, ואת גם מפריעה. את לא אמרת שאת חולה? אני לא רוצה לפספס את כל הידע החשוב שאת מעבירה. טוב. תמשיכי כאילו אני לא כאן. את באמת לא כאן. אני ממשיכה. כנסת ישראל, משכן הכנסת הוקם ב-1958. שנה אחרי שההסבר הזה התחיל. טוב, בואו נמשיך. תודה רבה, כוכבה. שביט, בואו נמשיך למונומנט. תודה. שירה. מה? מתי מגיעים? בואו נמשיך. היי רבי, מי קורא לי בשמי? היי רבי, זה קולן שלי מי? רוצים אותך בטלפון. רגע, באמת? היי, ברבירו. היי ניסים. המנוי אינו זמין. נו ניסים. עדיין לא זמין. רוצים אותך בטלפון. תענה אנטולי. מה? היי קולי. עזב אותי, דיביל זה. נו, כן, למה אף אחד לא שר איתי? למה אתה כאלה כבד עליך? הגענו למאיץ החלקיקים שנמצא במכון ויצמן, שהיה פעיל לשנות ה-70 של המאה ה-20, ומי שבנה אותו היה, רמזי? כן, מוסגיה. אתה לא איתי? כן, אני לא איתך. רגע, שנייה, בוא. מה נהיה איתו? בוא נגיד ואני מחפש לעשות משהו ככה בשבוע הקרוב, אוקיי? ועכשיו שואלים אותי מה בא לך, ואז אני בעצם יכול לראות את כל הפעילויות שיצרו. רמזי! סליחה. פשוט מכון ויצמן אמור להימצא ממש בסמוך ליבנה, ועל כן, על פי החישובים שלי, הסניף שלנו אמור לשכון ממש כאן, בנקודה הזאת. סליחה, את עובדת כאן? יכולה להגיד איפה זה שפע יששכר סניף יבנה. איפה מה? שפע יששכר סניף יבנה, הדגם, המונומנט. נראה לי שעובדת כאן בכלל.
רמזי, אני מצטערת לאכזב אותך, אבל אני לא חושבת שבמיני ישראל יש דגם של שף יששכר סניף יבנה. לא, אין, רמזי, אין. מר פרישמן הנכבד, גדול מנהל מיני ישראל, אתה בוודאי יודע ששף יששכר הוא חלק מהותי ובלתי נפרד מהסיפור הציוני. אז איך אין פה מונומנט? הוא אפילו מיני מונומנט, במינימום. אני מתנצל, מר עבד רמזי. במיני ישראל מציגים אתרי מורשת חשובים. ושף יששכר סניף יבנה הוא פשוט לא... דומה. הוא פשוט לא... הוא לא מספיק חשוב. בכל הכבוד. כן, אתה שומע את עצמך? ושפע יששכר סניף יבנה לא מספיק חשוב? אז מה כן חשוב? מה? מצדה? מצדה? זה חשוב מצדה? בכל הכבוד! בוא תצא לי מהמשרד, בבקשה. אני לא זוכר שעובדים מצדה, הגיעו למקום השני במדד איכות השירות של כל יבנה 3 שנים ברציפות. תכניסו לי הבטחה בבקשה עכשיו. לרשום לך כאן 3 שנים ברציפות. מה אתה עושה? עולות בלבב שפע יששכר! 873. הנה אני, שלום. שלום. אני רוצה בבקשה 2 קילו עגל טחון. על האש. לא, ממש לא, אני רוצה טרי. זה מאותה פרה כפרה, תכנתי את זה לפני שעה. בסדר, תחסוך ממני, טוב? מכירה את השיטות שלכם, אני רוצה לראות אותך טוחן את זה בעיניים שלי. גברת, אין מה לראות, זה לא מטס יום העצמאות. יום העצמאות, או בשמו השני, הנכבה של הקצבים. כל עם ישראל ואשתו באים לקנות בשר למנגל. כל אחד עם הבלתי נסבלות הספציפית שלו. בסדר, אני אתכן לך. תודה. מה עכשיו? הכפפות, לא החלפת כפפות. גברת, אני לא שיננית, החלפתי כפפות לפני שנייה. אבל ראיתי אותך מגרד בלחי אחרי זה עם הזרת. בסדר. איזה יופי, אה? יופי, טוב לך בעיניים? אתה רוצה שאני ארקוד גם? שיהיה לך יותר כיף בעין? חכמולוג, אה? אין בעיה. וכמובן שפעם בכמה שעות אתה תשמע אצלנו את המשפט הכי ישראלי בשפה העברית. מי זה פה האחראי? בסדר, גברת, אני אחליף כפפות עוד פעם, לא צריך... לא, מאוחר מדי, חביבי. סליחה, מי זה פה האחראי? אני מבקשת לדבר עם האחראי. כן, גברת? יש איזה בעיה עם העובד שלי? כן, העובד החצוף שלך מנסה למכור לי בשר מאתמול. וגם עושה לי טובה שהוא מחליף כפפות. מה זה הדבר הזה? זה נכון מה זה גברת אומרת? נו, מה יהיה, ניסים? מה אמרתי? זה היגיינה הכי חשוב, אה? כונס מסן? אוי, לא, איך הסתבכתי. למה לא חשבתי על ההשלכות של מעשיי? לא חשבת. אני מטפל בזה, גברת. תודה רבה. עד כאן הגעת לי, ניסים, עד כאן! מה יהיה? למה ככה מדבר עם גברת נחמדת? מעכשיו